יאב, אני רוצה להראות לכולם מה זה אדיט טוב. אתה מוכן? תן לי אדיט. יאב, לא ריקוד שלך. יאב, לא. יאב, אני רוצה להראות לכולם מה זה אדיט טוב. אתה מוכן? תן לי אדיט. יאב, לא ריקוד שלך. יאב, לא. יאב, אני רוצה להראות לכולם מה זה אדיט טוב. אתה מוכן? תן לי אדיט. יאב, לא ריקוד שלך. יאב, לא.